אתמול בטלוויזיה שמעתי אב שקול אומר שהבן שלו שנהרג נמצא איתו כל יום מהרגע שהוא פוקח את עיניו בבוקר ועד הרגע שהוא עוצם אותן ללילה. בנושאים חשובים הוא מתייעץ איתו, כלומר מתייעץ עם זיכרון קולו ואופיו ודעתו של הבן המת. אני משער שהוא מתכוון שהוא יודע מה היה בנו אומר, שהוא הכיר אותו כל כך מקרוב, שהוא בעצם יכול להמשיך לדבר איתו. זה בעצם דבר שכולנו מכירים, כולנו מפנימים את קולם של האחרים החשובים לנו. כך אנחנו מתבגרים, כך אנחנו עוברים מה שנקרא סוציאליזציה. מפנימים את מי שמשמש לנו דוגמה. לא שמעתי מישהו אומר את זה על בנו, אבל שמעתי אנשים אומרים את זה על הוריהם. אדם מפנים את קולו של אביו או את קולה של אמו, במובן הפשוט שמהם הוא לומד להבדיל בין טוב לרע, בין יפה למכוער, אפילו בין טעים ללא טעים. זו אחת הדרכים להסביר מהו חינוך. אדם שולח יד לעשות משהו, ולפני שהוא עושה אותו, הוא יכול לשאול את עצמו אם אביו או אמו היו גאים בו או היו מתביישים בו על המעשה הזה. הקול הזה של ההורה יכול לבוא באופן מופשט, כהוראה שזוכרים אותה, כעשר דיברות, כטענה, והוא יכול לבוא כהרגשה. אדם יכול לדמיין את אבית הפנים של אמו שכבר נפטרה, אם הייתה רואה אותו עושה מעשה כזה או מעשה אחר, או אפילו כשהוא מודד פריט לבוש שהיה מוצא חן בעיניה או לא מוצא חן בעיניה, או כשהוא מוסיף יותר מדי מלח לתבשיל או פחות מדי מלח. אבל הנה זה קורה גם בכיוון ההפוך, ואדם שמאבד את בנו, נושא איתו את בנו באותו אופן. ואם אני מבין נכון, בעוצמה שבאה מגודל האובדן והגעגוע. כי הורים שקולים מסתובבים בעולם כשבנם שעבד נוכח במחשבתם באותה צורה שהורה נוכח בתודעת בנו. ואולי בשל עוצמת הכאב והכמיעה לגעת במה שעבד, עוצמה גדולה אפילו יותר. אנחנו יכולים ללמוד משהו מהשכול והכאב על מי אנחנו ועל מה אנחנו. אנחנו יכולים ללמוד משהו שהוגים רבים כנראה טעו בו, שבני אדם הם לא אינדיבידואלים נפרדים, הם לא אורגניזמים תחומים סגורים בתוך עצמם, המתחברים זה לזה רק על ידי הסכמות וחוזים שאותם ניתן ליצור או לפרק לפי הצורך. אנחנו לא נפרדים, אנחנו ארוגים זה בזה, מפנימים זה את זה, שותפים לעולם דימויים, למשמעותן של מילים, למרקמו ומגעו של עולם, לטעמו, צבעיו וריחותיו. מי שהוריו בישלו על הששית, לעולם יזכור את ריחות האוכל האהוב יחד עם עדי הנפט. אדם שבנו ניגן רוק כבד, לעולם יערבב בין גיטרות מנסרות לעדינות ונעורים, ואדם שביתו נאבקה במחלה, יזכור את המחלה והאהבה יחדיו. אבל חשוב מזה, האב והבן והבת והאם והאח והחבר ארוגים לתוך רשת של קשרים, וכשמישהו נפטר, נשמט מן הרשת, הוא משאיר מאחוריו חור פעור בחלל הפיזי, בסבך קורי הרגש, וגם בתבניות המשמעות שבאמצעותן אנחנו מבינים וחווים וחשים את העולם. והחור ברשת לא רק חיצוני לנו, כי מה שנשמט מן הרשת לא מוגבל למקום שנפער בו החור, מה שנשמט מן הרשת תולש, גורר איתו אל העין השותק, קצוות פרומים מתוך הנפש פנימה, חוליות, מילים, רגשות, כישורים שבין אדם לבין עצמו. כשמת אדם אהוב הוא לא רק לוקח ממך את עצמו, אלא גם תולש מתוכך חלקים מעצמך, חיבורים וקשרים, וכך משתנה גם בתוך הנפש פנימה, המשמעות של הדברים, מגעם, ריחם, צבעיהם. ונשאר הזיכרון, שכמו צבא של נמלים חרוצות, הוא עמל לטוות מחדש את הקורים והחיבורים שנפרמו, להרוג אותם למין טלאי בכל מקום שהאדם האהוב החסר, הותיר חוטים פרומים של משמעות וקורי רגש קרועים וחללים של שמחה ושל רגש שעבד. אבל זה לא כל הסיפור. כל הקורים והחיבורים והזיכרונות הללו הם לא רק פרטיים, והם לא רק במעגל של משפחה וחברים. את קשת הרגישויות של כל אדם הוא רכש גם מן החברה סביבו, ואת תחושת המשמעות הוא מחבר לסיפור הגדול מהסיפור הפרטי. והנוכחות של הסיפור הגדול, ההיסטורי והלאומי, נותנת פרספקטיבה. היא לא ממלאת את החלל, אבל היא מאפשרת לנו לראות שאפילו החור שנפער בחיי מי שנשארו מאחור, אינו סתם חור, אינו סתם ריק, אינו סתם חלל. בתמונה הגדולה יש לו משמעות, ואת הכאב נושאים האוהבים לא לחינם.
הכאב הוא חלק ממארג גדול יותר של משמעות. לכן אנחנו חשים שיום אבל לאומי הוא קדוש, כי למרות שקורי הרגש והמשמעות הפרטיים נקראו, הכבלים האבים הגדולים של המשמעות המשותפת דווקא התחזקו. משמעותם דווקא התחדדה. חלקם מסתתר בדרך כלל מאחורי תזזית תרדות היומיום, אבל כשעוצרים ונותנים הזדמנות לשקט הזה של יום אבל משותף, אפשר לחזור ולראות אותם בבהירות. הקורבן והאובדן לא פורמים, אלא דווקא מחזקים אותם, כי הם מחזקים אותנו לסיפור שהוא גדול מכל אחד מאיתנו. סיפור שהוא תחושת שייכות וזהות, וגם לא צריך לשכוח מפה מוסרית של העולם שבעזרתה אנחנו מנווטים ומתמצאים בו. סיפור שהכאב והאובדן והקרבה מחייבים אותנו אליו באופן אישי כחובה רגשית מוחשית כלפי מי שנפלו, כדי שהסיפור של כולנו יוכל להימשך. כדי ששרשרת והגדת לבינך לא תיקרה, ואוי לנו אם היא תיקרה. לכן מובן לנו כל כך לומר שמותם ציווה עלינו להמשיך את הסיפור. כך אנחנו יכולים לחשל את תחושת המשמעות מתוך האובדן שמאיים לטרוף אותה, אותה ודעתו של מי שנושא את הכאב יום יום. האב הזה שסיפר על קולו של הבן החי בתוכו, אמר גם שהיום הזה קדוש, ואולי לזה הוא התכוון. זה היום שמסמל יותר מכל יום אחר את העובדה שהכאב הפרטי ארוג לתוך סיפור גדול יותר, סיפור שכבליו הגדולים לא מניחים גם למי שנושא את הכאב העצום להישמת וליפול מתוך רשת החיים בעקבות האדם שאותו איבד, להיכנע לייאוש ולצנוח כמו אותו איש בשירה של דליה רביקוביץ' הנופל ממטוס באמצע הלילה, נופל אל תוך החושך והרק, אל תוך החושך של אובדן המשמעות והייאוש. היום הזה חשוב מעין כמוהו, יקר כאין שני. אנחנו מקפידים עליו כדי שהמשפחות שאיבדו את היקר להן מכל, יחושו את עוצמתה של הרשת שלא תיתן להם ליפול אל הריק והייאוש. מתוך כך היום הזה גם מזכיר לכולנו, שאם לא לחינם נהרגו כאן, הרי שגם לא לחינם אנחנו חיים כאן. יש מי שאומרים לנו שהקולקטיב הוא דורסני, שמה שמתחיל בזהות לאומית משותפת נגמר בשלילת האחר, או אפילו בפשיזם חלילה, שמה שמתחיל באמונה דתית אחת דינו להוליך לפנאטיות, שמה שמתחיל באבל לאומי על חיילים הופך בהכרח מתוך הגיונו הפנימי שלו למיליטריזם דורסני. כאילו אין גבול בין הרגש המשותף לשלילת כל מי שלא שותף לו. אבל העולם לא עד כדי כך חד-ממדי, ואין אדם שבסופו של דבר רק בתוך עצמו הוא גר. ומי שחושב שישנם רק יחידים סגורים ונפרדים כמו כדורי ביליארד לבנים וקשים, ימצא את עצמו לבסוף לא רק בלי משענת, אלא גם בלי הסבר לכאביו, ואולי גרוע מזה, בלי תחושה של משמעות, ולכן גם בלי נחמה. האב השקול השומע את קולו של הבן בתוך ליבו, שמו של הבן היה קובי. הוא שומע אותו לבד, הוא שומע אותו בחדריו, אבל היום כולנו ליום אחד שומעים את כולם, קולם המשותף של כל הבנים. יהי זכרם של הנופלים ברוך.